אני מברך את הרבנים שעושה 24 שעות בשביל כולם. אמן. ושעדנה ועשרים נהיה ביחד, שלום בית, בשמחה, בבריאות. אמן. את כל הקהל הקדוש, ואתה תתחתן בקרוב. את כל הקהל הקדוש, שיהיה גפן, גזון, פרסן, נחת, וכל האישות. ונראה את המשפחה שלנו, אנחנו כמו משפחה, עדנה ועשרים, בשמחה כל הזמן. אמן. אמן. מה? ושיהיה לנו באמת גפן, גזון, פרנסה, נחת, בריאות, שבט זה חודש מסוגל, שומרם, בורכם, תארם, שנשמע בשורות טובות כל הישועות, ושהשם ישמע את כל החיילים, ואת כל, יחסל את כל שונאי ישראל, וישמור ויחזיר את כל השבויים, וישמור את כל עם ישראל בארץ ובגולה. אמן. איזה ילדה חמודה. כן, ורוצה להוסיף שזה החודש מיוחד בשבילי, בשביל הבעלי, שזה שבט. ושזה חודש ימי, יום הולדת של אשתי ושלי, חודש שבט. ואשתי נולדה בהילולה של הבבא סאלי, דלת שבט. ואני ביון שבט, היום הולדת של הרב הרייץ. אז שני, זה חודש מסוגל לכולנו, שיהיה לכולנו שיתוכים וילדים. אמן, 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 אמן. נחמה, שלום וריאות. אמן, אמן. אפשר, דו встречи в שבת. בסדר? כן. נפגשים בשבת, כן. במוצאי שבת בהבדלה, בשבת בתשע ועשרים, ואחרי במוצאי שבת בהבדלה. ומי שרוצה להצטרף גם לנתיבות, לציון שלנו. מי שרוצה לנסוע לנתיבות בבבא סאלי יום ראשון, שיגיד לרבנית. כן. ומה עוד? פרוסקי, שכתו חוצ'ת פריסאידיניצה יחד לנתיבות, תוז'ה סקאז'יטי, שכתו נא אלולה של הבבא סאלי. ביום שני להגיע חמש דקות לפני. И в понедельник он просит подойти не в 4:30 сразу на Добкина, прийти в 4:15. Мы сделаем текис сжигания ханукальных птилим, которые сожиг... Да, это обязательно, да, надо делать. Записать. Понятно. Я в группе напишу, хорошо. Тов, туда раба. Завтра мы ждем.